שלום לפרשן הכלכלי שלנו, הדוקטור דורון לוי, ראש החוג לכלכלה וניהול במכללת תל חי, מנכ"ל שותף בקבוצת פרטו. ערב טוב. אנחנו רואים שמעדיפים פחות מותגים, משקיעים פחות בסל הקניות, זה לא רק רכישות הציוד הזולות יותר בצפון, בכלל כוח הקנייה החלש יותר בצפון משפיע על איכות ההוראה פה, איכות החינוך. נכון, בסופו של דבר זאת הבעיה השולית, זאת אומרת, מוצר קצת פחות טוב, זה לא נורא, אבל כאשר מדברים על תלמידים שרוצים בסוף להפוך את אקדמיים, אנחנו מדברים על תלמידים שרוצים שיעורים פרטיים, שרוצים בסופו של דבר איכות לימודים יותר טובה, וזאת הבעיה המרכזית. זאת אומרת, תיק יותר טוב, פחות טוב, זאת בעיה, אבל בואו נדבר בסוף על רמת הלימודים, שם הקושי הוא הרבה יותר גדול. והמחקרים יודעים להצביע על קשר ישיר, משמעותי, בין מצב סוציו-אקונומי, בין היישוב שבו אתה גר, לבין בעצם זכאות שלך לתעודת בגרות, איכות התעודה, נכון? בהחלט, בהחלט. הבעיה הסוציו-אקונומית באה לידי ביטוי בצורה הכי חריפה בחינוך, מתחילת הדרך, מגן הילדים, דרך הבית ספר היסודי והתיכון, אנחנו רואים פערים מאוד גדולים, זה בא לאורך השנים במבחני פיזה, וזה מגיע בסוף בתעודות בגרות, שאנחנו רואים שגם כאשר משווים נניח את אזור הצפון לאזור המרכז, רק כ-60% סיכוי לתעודת בגרות בהשוואה לאזור המרכז, וכאשר אנחנו מדברים בעצם בסופו של דבר גם על איכות התעודה, אנחנו רואים בעצם שהמצב הוא הרבה יותר גרוע, גם אם אני מסיים תעודת בגרות באזור הצפון, כשאני מגיע לאקדמיה אני הרבה יותר חלש, רק 50% בערך מהתלמידים הופכים לסטודנטים. למעלה משליש יותר זכאים באזור המרכז, זאת אומרת 60% מהזכאים במרכז יש לנו פה בצפון. נכון, וכאשר מדברים על איכות התעודה, המצב עוד הרבה יותר גרוע, כי בעצם גם סיימתי עם תעודת בגרות באזור הצפון, הסיכוי שלי להתקבל ללימודים האקדמיים בערך חצי. איכות התעודה נבהיר, רק זה בעצם מה אתה יכול לעשות עם תעודת הבגרות שלך. נכון, זאת אומרת גם מבחינת המקצוע, 5 יחידות מתמטיקה וגם מבחינת ציונים. אלו הם נתונים שאנחנו מכירים, ועכשיו מחקר חדש שמבוצע על ידי קבוצת פרטו, לקראת כינוס חינוך במכללת תל חי, נכון? בשיתוף המכללה. נכון. אלה הדברים. יש, צריך להגיד, סיבות נוספות, כמו חולשה של הרשויות המקומיות, איכות המורים שגם נפגעת עכשיו שוב עם הרפורמה עוז לתמורה. נכון. הדבר שכואב בעניין הזה, שבעצם הממשלה מודעת לבעיה הזאת. היא מנסה לשפר את העניין, יצרה מספר כלים ותמריצים כדי לעודד מורים להגיע לאזור הצפון, ובסופו של דבר, ביד שנייה, כאשר עברנו פה רפורמה ב-2011, לשפר את רמת השכר של המורים, שכחו את הפריפריה, ולמעשה אותו פער שהיה לטובת הפריפריה נעלם ונמחק עם הרפורמה ב-2011. רפורמה צריך להסביר, עוז לתמורה שבאה בעצם לדרוש יותר מהמורים לרווחתם, על מנת שהמשכורת שלהם תשתפר וגם החינוך ישתפר, ובעצם משווה בין התנאים כמעט של שכר המורה בצפון ושכר המורה במרכז ופוגעת בנו. בדיוק. מה צריך לעשות על מנת לשפר את המצב? הדבר הוא מאוד פשוט. בסופו של דבר צריכים להבין שרשות חלשה לא יכולה לתת את המאצ'ינג למול התקציבים הממשלתיים. הממשלה חייבת להשקיע יותר בחינוך ולהבין את העניין גם מבחינת שכר המורים. נתת יותר למורה באזור המרכז, תן עוד יותר תמריץ למורה באזור הצפון. בסופו של דבר חינוך עדיף יביא בסופו של דבר תעסוקה, ובסופו של דבר יביא ליותר אוכלוסייה באזור הצפון, בפריפריה, וזאת המטרה של הממשלה. אפשר להשיג את זה דרך החינוך, זה אחד מהכלים החשובים ביותר בנושא. הביטוי השחוק, העדפה מתקנת, שאנחנו לא רואים אותו מתממשת בשטח, כמו שאתה אומר, תעסוקה וחינוך, זה מה שהביא לכאן אנשים. דוקטור דורון לוי, תודה רבה על ההסבר המעניין הזה. תודה. ערב טוב.